אני גם רוצה לומר לאוהדים שהתרגלו בשנתיים האחרונות לעלות ליגה. אני יודע שלהרבה מאוד מהם יש ציפיות, גם לי, וציפיות, תקוות, אבל זה חשוב שגם ברגעים הקשים, ויהיו כאלה, אין לי ספק, שימשיכו לתמוך בקבוצה. כי גם אם חס וחלילה הקבוצה לא תעלה ליגה, צריך להמשיך לנסות שנה אחרי זה. זה בסופו של דבר יקרה, אין לי ספק בזה.